שרה הצמידה כרטיס הרב-קו שלה לחזה. חשה את טלטול האוטובוס הצפוף שלקח אותה משכונתה בדרום תל אביב אל הבית הישן והמרשים ברחביה, שם חיכתה על הסבתא חנה. כמעט 10 שנים ניקתה כל פינה בבית הזה. הכירה את סודותיהם השקטים של הרהיטים העתיקים, ואת ריח הלבנדר שתמיד אפף את האוויר, זיכרון לחיוניות שמילא פעם את החדרים הללו. אך לאחרונה, ריח הלבנדר התחלף באווירה כבדה, כמעט מוחשית, של עצב ומשהו נוסף ששרה לא יכלה לקרוא לו בשם, אך הוא הכביד על ליבה. סבתא חנה, אישה בשנות ה-80 לחייה, שעיניה היו פעם נוצצות וחיוכה קל, בילתה כעת את רוב זמנה מרותקת למיטה. בריאותה הידרדרה במהירות בחודשים האחרונים, ויחד איתה, נדמה היה ששמחת הבית נעלמת גם היא. כרוב המשפחה היחיד היה איתן, נכדה, גבר מקסים ונאה בשנות ה-30 המוקדמות לחייו, שעבר לבית לפני כשנה, באמתלה של טיפול בסבתו. כלפי חוץ, ולמעט החברים המתים שעדיין ביקרו את סבתא חנה, איתן היה התגלמות הנכד המסור, תמיד קשוב ומודאג. אולם שרה, בזכות הקרבה שהעניקה לעבודתה היומיומית, ראתה מעבר לחזות. היא הבחינה כיצד טון דיבורו של איתן משתנה באופן דרמטי כשהוא חשב שהוא לבד עם סבתו, בחוסר הסבלנות עמוס ובמילותיו, בברק המחושב בעיניו כשהנושא היה רכוש המשפחה. היא גם שמה לב כיצד ארונות המזווה, שהיו פעם מלאים, נראו כעת ריקים יותר, וכיצד תרופותיה היקרות של סבתא חנה, שלעיתים היא עצמה הלכה לקנות בבית המרקחת לבקשת גבירתה, נגמרות מהר מהרגל, למרות שהקשישה התלוננה שאינה מקבלת את כל המנות. סבתא חנה, מצידה, הפכה שקטה יותר, כמעט מפוחדת. עיניה, שהיו פעם מלאות חיים, נסו כעת מלנכולי עמוקה, ולעיתים, ניצוץ של פחד כשאיתן נכנס לחדר. היא הפסיקה לבקש את עוגות הדבש האהובות עליה, להעיר על פרחי הגינה שכל כך אהבה, ושיחותיה עם שרה, שהיו פעם מלאות סיפורים וצחוק, הפכו נדירות ולחושות, תמיד במבט מהיר אל הדלת, כאילו חשש שישמעו אותה. שרה הרגישה שמשהו נורא לא בסדר, אך מה יכלה לעשות מנקה פשוטה? באותו בוקר יום שלישי, כשנקטע אבק מהרהיטים בחדר העבודה הישן של סבא אברהם, בעלה המנוח של סבתא חנה, מקום שכמעט ולא נעשה בו שימוש, הרגישה שרה את מבטה של גבירתה עליה. סבתא חנה ישבה בכיסא הגלגלים שלה ליד החלון, נראתה כאילו היא מנמנמת, אך עיניה נפקחו לרגע והתמקדו בשולחן כתיבה ישן מעץ מהגוני, לפני שנסקרו שוב. זו הייתה מחווה עדינה, כמעט בלתי מורגשת, אך שרה, שלמדה לקרוא בין השורות בהתנהגותה של סבתא חנה, הרגישה שיש לכך משמעות. מאוחר יותר, כשאיתן יצא לאחת מפגישותיו החשובות המסתוריות, חזרה שרה לחדר העבודה. שולחן הכתיבה היה מאובק, מכוסה שכבה דקה של שכחה. היא נזכרה במבטה של סבתא חנה, ובתחושה שהיא עושה משהו אסור, החלה לנקות את המגירות בקפידה יתרה מהרגל. במגירה האחרונה, בתחתית, מתחת להרימת ניירות מציבים, נגעו אצבעותיה במשהו שונה. פנקס קטן בכריכה קשה, כחול כהה, קשור בסרט שטן דהוי. הוא לא נראה כמסמך רשמי, אלא כמשהו אישי. ליבה הלם בחוזקה, שרה היסה. האם זה נכון לפלוש כך לפרטיותה של גבירתה? אך דמות עיניה העצובות של סבתא חנה והאינטואיציה, שמשהו חמור מתרחש דחפו אותה קדימה. בזהירות, התירה את הסרט ופתחה את הפנקס. כתב היד האלגנטי, אם כי מעט רועד בקטעים מסוימים, היה ללא ספק של סבתא חנה. ומה ששרה קרה בעמודים הבאים גרם לדמה לקפוא בעורקיה. הפנקס לא היה יומן רציף, אלא סדרה של רישומים בזורים, הרורים והתפרצויות, מתוארכים לחודשים האחרונים, מאז שאיתן הגביר את נוחותו בבית. בעמודים הראשונים, הביעה סבתא חנה את שמחתה הראשונית מהמסירות הנראית של נכדה, את התקווה לחברה ולטיפול בימיה השבריריים יותר. אך ככל שהרישומים התקדמו, הטון השתנה באופן דרמטי. איתן ביקש היום את סיסמת הבנק שלי, נכתב באחד הרישומים. אמר שזה כדי להקל על תשלום החשבונות. ליבי נחמץ, אך מה יכולתי לעשות? וכל מה שנשאר לי, ברישום אחר, עדכני יותר. האוכל שונה, פחות משביע. התרופות שדוקטור קץ רשם נראות כאילו אינן פועלות באותו אופן. איתן אומר שזו התרשמות שלי, שאני מתחילה להתבלבל, ייסוריה של הקשישה עלו על גדותיהם מהמילים. הוא מדבר על הצוואה כמעט כל יום. שואל על הנכסים, על התכשיטים שירשתי מאימי. אני מרגישה את עיניו נעוצות בי, לא באהבה, אלא בתאווה שמפחידה אותי.
גוש עלה בגרונה של שרה. האישה הידינה שהתייחסה אליה בכבוד, כל כך הרבה שנים חיה סיוט שקט. היו רישומים על ויכוחים מוסווים, על האופן שבו איתן לחץ עליה לחתום על מסמכים שלא הבינה לחלוטין, על היעלמות חפצי ערך קטנים מהבית, שהוא ייחס לזיכרונה החלש. החלק הגרוע ביותר היה אחד הרישומים האחרונים. אני פוחדת. פוחדת ממה שהוא עלול לעשות אם לא אסכים. אני מרגישה אסירה בביתי שלי. הלוואי שאברהם שלי היה כאן, או ששרה תוכל להבין את מה שאני לא מצליחה לומר. השארתי מכתב לעורך הדין כהן, עורך הדין הוותיק שלי, בספר השירים של לאה גולדברג, על המדף. אבל איך הוא יגיע אליו? שרה סגרה את הפנקס, ידיה רועדות. המכתב. סבתא חנה הזכירה מכתב לעורך הדין כהן. היא הכירה את ספרה של לאה גולדברג. הוא עמד על המדף הגבוה ביותר בספרייה, מקום שאיתן לעולם לא התעניין בו. המנקה חשה דחיפות אופפת אותה. היא חייבת למצוא את המכתב הזה. היא ביטה בשעון. איתן יכול לחזור בכל רגע. בזהירות, החזירה את הפנקס לתחתית המגירה. כיסתה אותו בניירות כפי שהיה קודם. לי בהלם ללא סדר. כעת לא היו לה רק חשדות, אלא אישור נורא. איתן לא היה רק רשלן. הוא היה אכזר, מניפולטיבי, ולפי כל הסימנים, שדד את צוותו שלו. דמותה של סבתא חנה, שברירית ומפוחדת, עמדה בניגוד חריף לדמותו של הנכד המקסים והמחושב. שרה חשה גל של כעס ועצב עמוק. אך מעל הכל, חשה אחריות לפעול. רק שלא ידע איך. היא הייתה רק שרה, המנקה. אישה פשוטה, שתלויה בעבודה הזו כדי לפרנס את ילדיה שלה. אם תתעמת ישירות עם איתן, הוא בוודאי יפטר אותה, יכפיש אותה, אולי אפילו יאיים עליה. מי יאמין לנגד הנכד המופתי? והמשטרה? אם אלו הוכחות היא תלך? פנקס רישומים של קשישה שאיתן יכול בקלות לטעון שהיא סנילית? היא הייתה זקוקה למכתב המוזכר. היא הייתה זקוקה למשהו קונקרטי יותר. בימים הבאים חיה שרה במתח מתמיד. היא צפתה בכל תנועה של איתן, בכל אינטראקציה שלו עם סבתו, בכל מילה שהוא חלפה. היא ניסתה, ככל האפשר, להבטיח שסבתא חנה תרגיש בנוח, שתיקח את תרופותיה כראוי, לעתים שכחה, למסור לאיתן את המרשם כדי שיקנה אותו, והלכה בעצמה לבית המרקחת עם הכסף שסבתא חנה עוד הצליחה לתת לה בסתר. איתן החל להבחין בתשומת הלב המוגברת של שרה ובמבטיה החשדניים, מה שהפך את האווירה למתוחה עוד יותר. הוא החל להגביל את גישתה של שרה לחדרה של סבתו, בטענה שסבתא חנה זקוקה למנוחה מוחלטת ושהוא עצמו ידאג להכל. שרה ידעה שהזמן עוזל. בריאותה של סבתא חנה נראתה מדרדרת מיום ליום, ושליטתו של איתן על הבית ועל הקשישה הפכה הדוקה יותר. ההזדמנות לחפש את המכתב בספר השירים הפכה נדירה יותר ויותר. היא הייתה זקוקה לתוכנית, לאומץ, ואולי, לנס. בדידות מאבקה הייתה מוחצת, אך דמות עיניה המתחנות של סבתא חנה וחוסר הצדק של המצב מנעו ממנה לוותר. מה הייתם עושים במקומה של שרה? אם הסיפור הזה כבר ליטק אתכם, תנו לייק וירשמו לערוץ כדי לא לפספס את הפרקים הבאים במסע המרגש הזה לצדק. ההזדמנות ששרה כל כך חיכתה להופיע באופן בלתי צפוי. ביום חמישי אחר הצהריים, הודיע איתן שהוא צריך לנסוע למחרת כדי לטפל בענייני משפחה דחופים בעיר אחרת ויעדר למשך כל סוף השבוע. הוא ביקש משרה לבוא בשבת כדי לעשות ניקיון כללי ולהשגיח על סבתא חנה, למרות שהוא התכוון לזכור אחות זמנית לטיפול הישיר. אזכור האחות הרגיע את שרה מצד אחד, אך הרעיון שהבית יהיה כמעט רק שלה ושל סבתא חנה למשך כמה שעות הצית ניצוץ של תקווה. ברגע שאיתן יצא בבוקר יום שישי, הגיעה האחות המדוברת. זו הייתה בחורה צעירה, בעלת הבעה משועממת, שבילתה את רוב זמנה בטלפון הסלולרי שלה, ובקושי בדקה את סבתא חנה. שרה התבוננה בה בחשדנות, אך שמרה על דיסקרטיות. בשבת הגיעה שרה מוקדם מהרגיל. האחות עדיין הייתה שם, אך נראתה מעוניינת יותר בצפייה בטלוויזיה בסלון מאשר בכל דבר אחר. בליבה פועם בחוזקה, החלה שרה במשימותיה, והתמקדה תחילה בספרייה. זה היה חדר מרשים, עם מדפים מהרצפה ועד התקרה, מלאים בספרים שסיפרו את סיפורם של חיים המוקדשים לקריאה ולידע. ספרה של לאה גולדברג. היא זכרה במומם שסבתא חנה הזכירה את הערכתה למשוררת. היא הביטה במדפים הגבוהים ביותר. היא תזדקק לסולם. בזמן שהאחות הייתה עסוקה בתוכנית טלוויזיה כלשהי,
לקחה שרה סולם מתקפל קטן מאזור השירות והגניבה אותו לספרייה. בזהירות כדי לא לעשות רעש, עלתה במדרגות. עיניה עברו על הכותרות, כריכה אחר כריכה. והנה הוא, שירים. ידיה של שרה הזיעו. כשפנקסה של סבתא חנה עדיין טרי בזיכרונה, היא ידעה שהספר הזה עשוי להכיל את המפתח לעזור לגבירתה. היא לקחה את הכרך בזהירות. זו הייתה מהדורה ישנה, עם כריכה שחוקה מעט מהזמן. היא דפדפה במהירות, ליבה בגרונה. כלום. היא המשיכה לדפדף, לאט יותר, חשה במרקם הנייר הישן. ואז, בין דפי אחד השירים המוכרים ביותר, הרגישה משהו אהובה יותר. מעטפה, מציבה, דקה, ללא שם השולח, רק עם השם לד כהן, בדחיפות כתוב באותו כתב יד אלגנטי, אך מעט רועד, מהפנקס. שרה ירדה מהסולם כשהמעטפה מוסתרת מתחת לסינרה. גופה רעד. היא הביטה בדלת, מוודאת שהאחות ממשיכה להיות עסוקה. היא רצה לחדרון האחורי הקטן ששימש אותה לאחסון חפציה, ובידיים רועדות פתחה את המעטפה. בפנים, דף נייר מקופל יחיד. המכתב היה קצר, אך הרסני. בו, תיארה סבתא חנה באופן צלול ומפורט את אכזריותו של נכדה, את מעילות הכספים, את ההזנחה ואת הפחד המתמיד שבו חיה. היא נגבה בשמו של איתן במפורש וביקשה מאת כהן, חבר משפחה ותיק ועורך דין הנאמן מזה שנים רבות, לנקוט צעדים כדי להגן עליה ולהבטיח שרצונה האמיתי בנוגע לנכסי היכובד לאחר מותה, ואף הזכירה את רצונה לבטל כל צוואה עדכנית שאולי אולצה לחתום עליה. היא התחננה בפניו שיפעל במהירות, מכיוון שהרגישה שכוחותיה אוזלים. שרה חשה תערובת של הקלה ואימה. הקלה על כך שיש לה הוכחה קונקרטית, משהו שיכול לאשש את הרישומים בפנקס. אימה מהאחריות שכעת רבצה על כתפיה. מה לעשות עם המכתב הזה? למסור אותו ישירות לד כהן? אבל איך למצוא אותו? לא היה לה את מספר הטלפון שלו. ואם איתן יגלה? באותו רגע, שמעה את צעדיה של האחות מתקרבים. במהירות, החזירה את המכתב למעטפה והחביאה אותו עמוק בכיס סינרה. שרה, ראית את השלט של הטלוויזיה? שאלה הנערה בהבעה של מי שלא רוצה שיפריעו לה. אני חושבת שהוא על שולחן הקפה בסלון. גברת, ענתה שרה, מנסה לשמור על כל יציב. שער היום עבר כבחלום. שרה ניקתה את הבית באופן מכני, אך מוחה עבד בקדחתנות. היא הייתה צריכה לחשוב, לפעול בזהירות. היא נזכרה שפעם סבתא חנה הזכירה שאת כהן מחזיק משרד במרכז העיר, ליד בית המשפט הישן. אולי תוכל למצוא אותו שם ביום שני. אבל איתן יחזור ביום ראשון בערב. יהיה מסוכן לשמור את המכתב אצלה כל כך הרבה זמן. ביום ראשון אחר הצהריים, כשאחות תפסה תנומה על הספה בסלון, קיבלה שרה החלטה. היא לא יכלה לחכות עד יום שני. הפחד שאיתן יחזור, ובדרך כלשהי יגלה את המכתב או את הפנקס, היה גדול מדי. היא נזכרה שראתה, בין הניירות הישנים בחדר העבודה, כמה כרטיסי ביקור. אולי אחד מהם היה של עורך דין כהן. בזהירות רבה, חזרה לחדר העבודה. בחשאי, חיתה בקופסת מתכת שבה שמרה סבתא חנה מסמכים ישנים. והנה הוא, כרטיס מצהיב עם השם עורך דין אלעזר כהן, משרד עורכי דין ומספר טלפון. הקלה פשטה בגופה. היא לקחה את הטלפון הסלולרי הפשוט שלה, דגם ישן שבקושי השתמשה בו לשיחות, ובאצבעות רועדות חייגה את המספר. צלצל פעם, פעמיים, 3. תקו לי. כמובן, היה יום ראשון. שרה חשה צמרמורת של ייאוש. ועכשיו מה? להשאיר הודעה? האם זה יהיה בטוח? ואם איתן איכשהו יקבל גישה להודעות? היא נתקה, ליבה כבד. היא הביטה. בשעון. עוד היו לה כמה שעות לפני שהאחות תתעורר או שאיתן, בשל אירוע בלתי צפוי, יחזור מוקדם יותר. אז עלה בדת הרעיון מסוכן, אך הכרחי. היא הכירה מישהי שאולי תוכל לעזור, או לפחות לייעץ לה, דודה אסתר, שכנתה לשעבר, אישה פנסיונרית שעבדה כמזכירה במשרד עורכי דין במשך שנים רבות. היא הייתה אישה דיסקרטית, חכמה, ושרה הרגישה, אמינה. היא גרה כמה רחובות משם, ברחוב שקט באותה שכונה יוקרתית. בתירוץ שהיא הצליחה לקנות משהו במכולת, ביקשה שרה מהאחות להשגיח על סבתא חנה לכמה דקות. היא החביאה את הפנקס והמכתב בתיקה ויצאה במהירות, ליבה פועם בחוזקה. הפחד היה בלוויה קבוע, אך דמותה של סבתא חנה, שברירית ואסירה בביתה שלה, נתנה לה כוח שלא ידעה שקיים בה.
היא הגיעה לביתה של דודה אסתר, ולקלתה, מצאה אותה בגינה, מטפלת בוורדים שלה. היא הסבירה את המצב במהירות, כל הנחנק מהדחיפות והפחד. היא הראתה את הפנקס והמכתב. דודה אסתר הקשיבה לכל בתשומת לב. הבעת פנייה משתנה מהפתעה לדאגה, ולבסוף, לזה המאופק. אלוהים אדירים, שרה. זה חמור מאוד, אמרה דודה אסתר, לאחר שקראה את המכתב. העיתן הזה הוא מפלצת. וסבתא חנה המסכנה. אנחנו חייבות לפעול מהר. אבל מה אעשה? דודה אסתר. עורך דין כהן לא עונה. אני פוחדת לחכות עד מחר. דודה אסתר חשבה לרגע. אני מכירה את עורך דין כהן בשם. הוא איש מכובד מאוד, אבל גם עסוק מאוד. אולי הדרך הטובה ביותר היא לא רק להתקשר. את צריכה למסור את זה באופן אישי, אבל בביתך. ואנחנו צריכות עד מישהו שיוכל לאשר את סיפורך, למקרה שאיתן ינסה להכחיש אותך או לפגוע בך. אז עלה בדעתה של דודה אסתר רעיון. הייתה לה אחיינית, תמר, שהייתה עובדת סוציאלית ועבדה עם מקרים של קשישים במויוקה. תמר היא בחורה חזקה, שרה, ויש לה את הקשרים הנכונים. בואי נתקשר אליה. נסביר את המצב ונראה אם היא יכולה לפגוש אותנו עוד היום, אולי בביתו של וכהן, אם נצליח להשיג את כתובת מגוריו, התקווה שבה לחמם את ליבה של שרה. היא כבר לא הייתה לבד. בעזרתה של דודה אסתר, הן התקשרו לתמר. העובדת הסוציאלית, ששמעה את הדיווח, הביעה דאגה רבה, ולמרות שהיה יום ראשון, הסכימה לעזור. היא הכירה את עורך דין כהן והייתה לה כתובת מגוריו. היא הציעה שיפגשו שם תוך שעה. שרה חשה תערובת של פחד ונחישות. התוכנית הייתה מסוכנת, אך זו הייתה ההזדמנות היחידה להציל את סבתא חנה. היא הודתה לדודה אסתר בעיניים דומות. את לא יודעת כמה טוב את עושה לי. מה פתאום, יקירתי? לעשות את הדבר הנכון זו חובתנו, ענתה הקשישה בחיוך מעודד. שרה חזרה לביתה של סבתא חנה. ליבה עדיין פועם במהירות, אך כעת עם מטרה ברורה. היא רק הייתה צריכה לוודא שהאחות תמשיך להיות מוסחת ושהיא תצליח לצאת שוב בשעה היהודה כדי לפגוש את תמר, ובתקווה את עורך דין כהן. חירותה וכבודה של סבתא חנה היו תלויים בכך. ואתם, העוקבים אחר הסיפור הזה, האם אתם מאמינים בכוחה של אחדות ואומץ לב במאבק נגד אי צדק? השאירו תגובה, אנחנו רוצים לשמוע את דעתכם. השעה הבאה נדמתה לשרה כנצח. כל חליקה בבית, כל צעד של האחות בחדר הסמוך, גרמו לה לקפוץ. היא ניסתה להתרכז בניקיון, אך מחשבותיה היו כולן בפגישה המשמשת ובאה. היא הביטה ללא ערב בסבתא חנה, שנמנמה במיטתה, פניה חיוורות וחתומות בסבל שקט. החזיקי מעמד, סבתא חנה לחשה שרה לעצמה. העזרה בדרך, לבסוף, הגיע הרגע. האחות הייתה עסוקה בצפייה באופרת סברון בטלוויזיה, ושרה, בתירוץ שהצליחה ללכת לבית המרקחת לקנות לעצמה משכך כאבים, הצליחה לצאת מהבית מבלי לעורר חשד. כשהתיק ובו הפנקס והמכתב צמודים לחזה, היא הלכה במהירות ברחובותיה הירוקים של רחביה, לעבר הכתובת שתמר מסרה לה. ביתו של עורך דין כהן היה מבנה אלגנטי אך צנוע, עם גינה קטנה ומטופחת. תמר, העובדת הסוציאלית, אישה בעלת מבט תקיף והבעה מקצועית, כבר חיכתה לה בשער. גברת השרה, נכון, דודתי אסתר סיפרה לי הכל. זה מצב עדין מאוד. כן, גברתי. הבאתי את ההוכחות, אמרה שרה, כל עדיין רועד מעט. תמר הכניסה אותה פנימה. עורך דין כהן, אדון שיבה בעל קומה זקופה, למרות גילו, קיבל אותם במשרדו הפרטי. הוא הקשיב לדיווחה של שרה בדאגה גוברת, עיניו המנוסות בוחנות כל מילה. כששרה מסרה לו את הפנקס והמכתב, הוא קרא אותם בשקט, הבעתו הולכת ונעשית קודרת. אני מכיר את חנה יותר מ-40 שנה, אמר עורך דין כהן לבסוף, קולו טעון בצער. מעולם לא דמיינתי שאיתן, הנכד שכל כך אהבה, מסוגל לאכזריות כזו. המכתב הזה, כתב היד הזה הוא ללא ספק שלה, והתוכן מדאיג. ראיתי, אדוני עורך הדין, התערבה שרה. אני רואה כל יום איך הוא מתייחס אליה, איך הכסף נעלם, איך היא פוחדת. הזנחה והתעללות כלכלית בקשישים הן עבירות חמורות, גברת שרה הסבירה תמר. ומה שאת מתארת, יחד עם הראיות הללו, נותן לנו בסיס לפעולה. אבל איתן בעל השפעה, יש לו קשרים, הררה שרה, הפחד עדיין נוכח.
הוא יכול לנסות להכפיש אותי, לומר שהמצאתי הכל. לכן הגישה שלך הייתה כל כך נכונה בחיפוש עזרה והבאת הראיות הללו. שרה, אמר עורך דין כהן, אומץ לבך ראוי להערצה. לא נאפשר לא להמשיך לעשות זאת לחנה. ונבטיח גם את הגנתך. התכנית נרקמה במהירות. למחרת בבוקר תפנה תמר למחלקה לחקירות הונאה או ליחידה הרלוונטית במשטרת ישראל העוסקת בהגנה על קשישים, ותציג את הראיות. עורך דין כהן, כעורך דינה של סבתא חנה, ינקוט בצעדים המשפטיים הנדרשים כדי להבטיח את ביטחונה ואת חקירת מעשיו של איתן, כולל בדיקת הכספים ותוקפם של כל מסמך שאולי אולצה לחתום עליו. שרה הסכימה למסור עדות רשמית. היציאה מביתו של עורך דין כהן העניקה לשרה תחושת הקלה שלא חשה מזה חודשים. המסע עדיין היה כבד, אך כעת היא כבר לא הייתה לבד. הייתה תקווה. היא חזרה לביתה של סבתא חנה לפני שאיתן חזר מנסיעתו. ליבה קל יותר, אך עדיין חוששת ממה שעתיד לבוא. היא ידעה שהמאבק רק החל, אך כעת היו לה בני ברית חזקים וכוחה של האמת לצידה. הדבר החשוב ביותר היה שסבתא חנה כבר לא הייתה חסרת אונים. שרה הביטה בגבירתה, שישנה, ולחשה, הצדק. יעשה, סבתא חנה. תהיי בסדר, בוקר יום שני הגיע, טעון במתח. איתן חזר מנסיעתו ערב קודם, ללא ידיעה על כל מה שהתרחש. הוא התנהג בצביעותו הרגילה, שאל את שרה אם סבתו התנהגה יפה, אם האחות הזמנית הייתה מוכשרת. שרה ענתה בקצרה, מנסה לשלוט בסערת הרגשות שחשה. כפי שסוכם, תמר ועד כהן פעלו במהירות. באמצע הבוקר, כשאיתן היה בחדרו, כביכול עובד על המחשב הנייד שלו, צלצל הפעמון. שרה פתחה. אלו היו שני שוטרים בלבוש אזרחי, מלווים בתמר. בוקר טוב, אנחנו מהיחידה להגנה על קשישים. ברצוננו לדבר עם מר איתן ועם גברת חנה, אמר אחד השוטרים, בנימוס אך בתקיפות. איתן ירד במדרגות, הבעת פניו משתנה מהפתעה לרוגז קשרה את השוטרים ואת תמר. מה פירוש הדבר? איזה שטויות אלו בביתי? מר איתן, החלה תמר, קיבלנו תלונה חמורה בנוגע לטיפול בסבתך, גברת חנה, ובנוגע לניהול נכסיה. אנחנו צריכים לדבר. יהירותו של איתן החלה להתערער, מפנה מקום לעצבנות מוסווית בקושי. זו שערוריה. עלילה. סבתי מטופלת על ידי באופן מושלם. זה מה שנברר, אדוני, ענה השוטר. בזמן ששוטר אחד שוחח עם איתן בסלון, מנסה להרגיע את מחאותיו שהלכו והתגברו. עלו תמר והשוטר השני, מלום בשרה, לחדרה של סבתא חנה. הקשישה, שראתה את תמר, דמות סמכותית אך בעלת חיוך עדין, נראתה כאילו היא נרגעת מעט. בסבלנות וברגישות רבה, הסבירה תמר את מטרת הביקור. עיניה של סבתא חנה התמלאו דמעות, אך הפעם, אלו היו דמעות של הקלה. היא אישרה, בקול חלש אך ברור, את כל מה שכתבה בפנקס ובמכתב. נוכחות המשטרה והעובדת הסוציאלית בבית הספיקה כדי שמסכתו של איתן תיפול לחלוטין. כשהתעמת עם הראיות מהפנקס ומהמכתב, בנוסף לעדותן של סבתא חנה ושל שרה, התנפצה עמדתו היעירה, מפנה מקום לבעלה. החקירות שנערכו בעקבות זאת חשפו רשת של מניפולציות כספיות, מעילות והזנחה שזיזו אפילו את השוטרים המנוסים ביותר. התגלה שאיתן רוקן באופן שיטתי את חשבונותיה של סבתו, מכר תכשיטים ואף ניסה למשכן את הבית ללא הסכמתה המלאה. צעדי הגנה ננקטו מיד כדי להבטיח את ביטחונה של סבתא חנה. איתן הורחק מהבית והחל לעמוד לדין על מעשיו. עורך דין כהן החל בהליך לביטול כל מסמך חשוד ולהבטחת כיבוד רצונה האמיתי של סבתא חנה בנוגע לירושתה. השמועה התפשטה בשכונה כאש בשדה קוצים. דמותו של הנכד המסור התנפצה וחשפה את המפלצת החמדנית שהיה באמת. רבים שבעבר העריצו את איתן חשו כעת סלידה ובושה על כך שרומו. ושרה, המנקה, שבעבר הייתה בלתי נראית לרבים, הפכה לגיבורה צנועה, שזכתה לשבחים על אומץ ליבה ונאמנותה. גישתה עוררה השראה באחרים בקהילה להיות ערניים יותר לסימני התעללות והזנחה כלפי קשישים. אם גם אתם שואבים השראה ממעשי אומץ כמו זה של שרה, ומאמינים שהצדק תמיד חייב לנצח, עשו לייק לסרטון זה וירשמו לעוד סיפורים שמחזקים את אמונתנו באנושות. בחודשים שבאו לאחר מכן, החלו חייה של סבתא חנה להשתנות. חופשייה מהדיכוי והפחד שכפה עליה איתן,
ועם הטיפול הראוי בפיקוחה של תמר ובתמיכתן המתמשכת של שרה ועד כהן, הראתה בבריאותה של הקשישה שיפור מפתיע. הברק שב לעיניה, ואפילו חיוך קל החל לפקוד את שפתיה. היא שבה לבקש את העוגות האהובות עליה, להתעניין בפרחי הגינה ולנהל שיחות ארוכות עם שרה, כעת ללא לחישות או מבטים מפוחדים אל הדלת. שרה המשיכה לעבוד בבית, אך יחסיה עם סבתא חנה העמיקו, והפכו לדידות כנה ומלאת חיבה, כמעט כמו בין סבתא לנכדה. איתן הורשע וחויב להשיב חלק ממה שמעל, אם כי הנזק הרגשי היה בלתי הפיך. הבית, שקודם לכן היה מקום של איסורים, שב לנשום שלווה. יום אחד, כשסידרו כמה מחפצי הישנים של סבתא חנה, מצאו תיבת נגינה קטנה שלא נפתחה מזה שנים. במאמץ קל, הצליחו לגרום לה לפעול, ומנגינה עדינה ונוסטלגית מילאה את החדר. סבתא חנה עצמה את עיניה, ודמעה בודדת זלגה לחייה. זו הייתה המנגינה האהובה על סבא אברהם שלך, אמרה לשרה. הוא תמיד אמר שהאושר האמיתי אינו במה שאנו צוברים, אלא באהבה שאנו נותנים ומקבלים, ובחובות שבו אנו חיים. אז הבינה שרה שירושה שסבתא חנה באמת רצתה להגן עליה לא הייתה רק הנכסים החומריים, אלא הערכים שבאמת חשובים. אהבה, כבוד עצמי וזיכרון של חיים שנבנו ביושר. אלו היו האוצרות שאיתן, בחמדנותו, לעולם לא יוכל להבין או להחזיק. אלו היו הערכים ששרה, בפשטותה ובאומץ ליבה, עזרה לשמר. סיפורן של שרה וסבתא חנה הפך לתזכורת לכל הקהילה על חשיבות הטיפול בקשישים, הערכת היושר והאומץ, ועל כך שלעיתים קרובות, הגיבורים האמיתיים הם אנשים רגילים שברגעים מכריעים בוחרים לעשות את הדבר הנכון, ללא קשר לסיכונים. הצדק עשוי להתעכב, אך הוא אינו מחטיא את אלו שיש להם האומץ לחפש אותו והיושרה להגן עליו. וכך, המנקש שמצא מכתב מוסתר לא רק חשפה נכד חמדן, אלא גם השיבה את כבודה של קשישה והזכירה לכולם את המשמעות האמיתית של ירושה, שלא תסולה בפז.